לכן נקרא למלאכה, הרוב, אז גם חצי חצי. הוא שואל יפה, הוא שואל יפה לפורח אליעזר, שדואג לנו תמיד, יום יום, כולנו חייבים לו, שהוא דואג לסדר את הספסלים והגמרות במסירות נפש, שמורך יברך אותו בעזרת השם, שכבר ימלא כל משאלות ליבו לטובה. זה החיים הקיים ובקרוב בעזרת השם. שאלה חזקה מאוד, הוא מחצה הוא שואל, מחצה למעשו, אז כגעת למשאי למקשי ולבורך לערך. שרש"י, הוא מחצה נמי למי קבלה. טוב הוא מבין. רש"י שואל. כן, משהו ספק אי אפשר לדע אם נעשה ואומרים, לכן זה ספק ואסור. ספק? אסור? מי אומר לך את זה? רש"י. כן, שבספק אסור. אם כן רש"י אומר בספק אסור, כיום אני לא יודע, ספק אסור, ספק הנורא, אבא שהגוי מגיע. מחצה, ספק. לכן בספק, אני לא יודע מה זה. זה כקבוע דוד, זה חצי שבוע, חצי של היהודי. זה מה שאומר, ונמי לקה למי קבלה דמית מקרבמה, יקרא דעתי למנהיג בשביל ישראל ויקרא דעתי למנהיג בשביל נוכלים. אני לא יודע, ברוב ישראל הדעה שלו בשביל ישראל, רוב נוכלים הדעה שלו נוכלים. אני לא יודע מה הדעה של הגוי ספק דאבונו בחצי. ספק דאבונו אני צריך לעשות ספק הדורי, אני צריך לעשות ניתוח בטרוי. נוכי הדליק זה דאבונו. מה? נוכי הדליק בשביל ישראל זה דאבונו. מה אומר? נוכי שהדליק בשביל ישראל זה דאבונו. מרחץ אפשר להגיד בכדי שיעש. יש לו מתירים ממרחץ, אבל בנר אין לו מתירים. זה מנו בנאי, שגדין עד היה שמשמע שזה יותר מסופק. זה לא משנה סופק. אי אפשר לעמוד על דעתו, אז אין את ההיתר. זה לא משנה ספק הדורייתו, ספק הדורייתו. אני לא יכול, אני לא יכול, מה, אתה יודע זכות שלו יותר? אני לא יכול, זה המשל. אתה מבין, אני ברגע שהשתוממתי, אבל זה המשל, אני הגעתי לקודם, שהספק הוא בדעת הגוי. זה בדעת הגוי, לא שיש ספק בהלוכה, ואז אתה מכריע, ספק הדרגה הזה. הספק הוא בדעת הגוי, אני לא יודע מה דעת הגוי. למשל, יש לי ספק בדעת הגוי, אז אני אומר, כאן אני אומר, ואיסו. וצריך להחמיר. אי אפשר לשאול. אי אפשר. מכוח פתולוגי אי אפשר לעשות לו. שמואל איקלה לבי אבי, שמואל נשכבן, אבל אפשר